טוב, אז עכשיו אנחנו בכיכר החטופים ואנחנו עושים עבודה מסכמת באזרחות. אני הודיה ואורין, ועכשיו אנחנו נתחיל במנהרה שהאנשים שנמצאים פה בכיכר בנו אותה, ממש ממש יפה, אז אנחנו נצלם לכם אותה. טוב, אז הלכנו במנהרה. בואו תשמעו. טוב, אז היום זה יום קצת עצוב, עדן, בוא נגיד להם למה. כי חוזרים 4 חטופים, אבל שהם לא בחיים, ש3 מהחטופים זה ירדן שירי ביבס ושתי הילדים שלה, וכפיר, ועוד אחד שאני לא יודעת אותו, ניצול שואה. יום מאוד מאוד עצוב, אבל גם חשוב מאוד שנהיה פה ויום. התכוונה שחשוב שנהיה פה ונאחז בתקווה בעוד חטופים שיש, נכון? נכון. יאללה. כמו שאמרת, הנה נשאר, שבו כאוהלי יעקב משכנותיך עליכם. אנא אדוני קיים במהרה את מאמר הכתוב, והנה אנוכי איתך ומשרתיך בכל אשר תלך והשיבותיך אל האדם הזאת, כי לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי. טוב, אז עכשיו אנחנו נראה לי זזים מפה. כן. טוב, אז אנחנו נסכם את החוויה שלנו בכיכר החטופים. אני אגיד אישית שנורא כואב הלב, כי זה גם יום עצוב וגם חוויה כזאת לא נעימה כל כך בשביל כל אותם אנשים שחווים את זה. הודיה, סכמי. אין לי סיכום. עצוב שזה המציאות שלנו. עצוב. עכשיו אנחנו הגענו למוזיאון, אז אנחנו נעשה לכם חלק 2. תעקבו!